היא הסבירה לי הרבה, כאילו, מה ההבדל בין יהודי לערבי, מה המנטליות שלהם, איך הם מתייחסים לאישה, במיוחד לנשים יהודיות. מיכל, אהובה ויקרה, את זוכרת איך הכרנו? אני בדיוק חושבת איך הכרנו בעצם. דרך האינסטגרם נראה לי. התחלתי לעקוב אחרייך כי אולי שמעתי שיעור שלך או הרצאה שלך. אני חושבת שזה היה איזו הרצאה שלי באמת, ואחר כך פנית אליי. כן. ופתאום פתחת לי ככה צוהר לעולם, שאתה מרגילה לשמוע הרבה מסעות והרבה סיפורים, זה לא משהו שהכה אותי בהלם, אבל את ככה פתחת, ממש פרסת לי את עצמך לפרוסות עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, ובחורה כל כך צעירה שעברה כל כך הרבה. את יודעת מה? את הדוגמה לזה שכל דבר יכול לקרות לכל אחד, וכל אדם עובר מסע. אנחנו הולכים, רואים אנשים ברחוב, אנחנו לא חולמים שהם בכלל עוברים את המסע שהם עוברים כמו מה שאת. אז בואי, שיחת חברות, כן? ספרי לי קצת ככה על עצמך, איפה נולדת, איפה גדלת? נולדתי באשדוד, גדלתי באשדוד, בחרדי. משפחה חרדית, או איזה סוג של, איזה מגזר פחות יותר השתייכתם, משפחה? חרדית. כאילו ההורים שלי לא הגיעו מבתים חרדים, אבל הם התחזקו יותר ונהיו חרדים. גדלתי בחרדי. ואותך שלחו לאיזה בית ספר? בית יעקב ממש ממש סגור. כן. כן, נסע הרבה בעיות. זאת אומרת, היה לך לפעמים קצת קשה שם, את אומרת. כן. למה בעצם? כי לא באתי מבית חרדי ממש, ובכיתה בנות אמרו לי, כאילו יש לך אחים שלומדים בתלמוד תורה של כיפות סרוגות. הייתה מישהי שהגדילה לעשות וקרא לי גם גויה, כי יש לי אחים עם כיפות סרוגות. עברתי חרם. במשך 5 שנים. וואו, מאיזה שנה עד איזה שנה את מדברת איתי? מכיתה ג' עד כיתה ח'. מה זה חרם? מה היה שם? היה שם הרבה צחוקים על המשפחה שלי, עליי, על הנראות שלי. היה הרבה חוסר יחס, כאילו הייתי עם עצמי בגדול. וואי, 5 שנים זה המון זמן. כן. שאת פשוט בודדה. כן. פשוט לבד. איך זה משהו? זאת אומרת, את חוזרת הביתה, אוקיי, את יום שצוחקים עלייך בבית ספר, מדברים עלייך, איזה, מחכים אותך, ואת חוזרת הביתה ואת מספרת? לא. להורים שלך? לא. כמה אחים ואחיות אתם? אנחנו 6 ילדים. 6 ילדים. מישהו מהאחים, מהאחיות, ידע מה את עוברת כשאת עוברת? את כל כך לבד. זאת אומרת, את גם לא משתפת ולא מספרת, וגם בבית ספר את עוברת גהנום. זאת אומרת, מכיתה ג' עד כיתה ח' את לבד. מישהו מהמורים שם לב? מישהו מהמורות? מישהו מהנהלה? שמו לב, אבל זה לא עניין אותם. כי הם לא התייחסו. יכולתי לא להגיע חודש לבית ספר ואף אחד לא מעניין אותו בכלל. כאילו לא מורות, לא מנהלת. שואו. בסדר, אז היא לא מגיעה. לא שמו לב. הולכת בעולם כשאת מרגישה שאת לא חסרה לאף אחד. כן. מה קורה אחרי כיתה ח'? אחרי כיתה ח', אני עוברת לאולפנה, שזה גם היה מעבר קיצוני ממש, כי זה היה בית יעקב נורא נורא סגור, וכאילו פתאום לעבור לדתי לאומי, זה היה מעבר קיצוני, מכל הבחינות. עברתי לאולפנה עם פנימיה גם, שזה בכלל, כאילו, אני והחברה, לא הולך ביחד, פתאום בפנימיה. איזה אולפנה? אולפנה תואר ביד בנימין. וואי, ומלא בנות, והוויה כזאת של מלא בנות ביחד, ואיך את מרגישה שם? לא, לא היינו מלא בנות, כי אני מחזור ג' אז היינו אולי 60 בנות כל האולפנה, וזה היה אווירה מאוד מאוד משפחתית, מאוד ביתית, כאילו מאוד הכילו את כולם, ותמכו בכולם. זאת אומרת, בעצם כשאת מספרת לי עלייך בכיתה ת', את בעצם כיום יכולה להגדיר את עצמך מה, נערה בסיכון שהיית באותה תקופה? שמחפשת, שמורדת, או שלא, לא עד כדי כך. בכיתה י' הייתי יותר מוגדרת נערה בסיכון. מה קרה בכיתה י'?
היה שנה שנכנסתי בה לדיכאון, ובאמצע סבתא רבא שלי נפטרה, שזה הוסיף עוד יותר על הדיכאון, כי הייתי קשורה אליה מאוד. וניסיתי גם להתאבד. די, רגע, שנייה, מה? מתי שסבתא שלי נפטרה באותו יום. סבתא שלך בעצם הייתה, את אומרת שעם ההורים היה פחות קשר טוב. כן. ובעצם הסבתא הייתה כמו אוגן כזה, זאת אומרת אוזן קשבת, או מה היה הקשר שלך איתה? הוא היה יותר כשהייתי קטנה, כי היא הייתה במצב סיעודי כמה שנים. אז כאילו זה היה פשוט ללכת לבקר אותה כל הזמן. יותר שהייתי קטנה הייתי איתה בקשר כאילו של... הייתה קונה לי כל מיני בובות כל הזמן ו... היא ראתה אותך. כן. וזה מה שהיית צריכה, שיעור אותך. אוקיי, כן. והיא, כשהיא בעצם נפטרת, את מנסה להתאבד, ממש ניסיון אובדני, מה את עושה? עשיתי לקפוץ לכביש ראשי, באמצע כאילו שכל המכוניות נוסעות, ואז... וואו. ואז מישהי פשוט משכה אותי אחורה, ובעצם... הצילה לך את החיים. אותי. את כועסת עליה באותו רגע? באותו רגע, כן. האמת, הרבה זמן כעסתי עליה, נראה לי עד שנה שעברה. כי זה היה מישהי שהייתה גם באולפנה, ואז היא סיפרה את זה ליועצת, ואז עוד פעם נכנס כאילו ההורים שלי והיועצת, ועוד פעם פיצוצים בבלגן. את בעצם זועקת לעזרה. כן. אנשים לא מספיק מבינים את זה. לגמרי. למה את זועקת לעזרה בעצם? מה קורה לך? אני מרגישה שהכל מבולבל לי, הכל לא ברור, כאילו יש דברים שמותר, דברים שאסור, דברים שמבחינת ההלכה מותרים, והאורים שמבחינתם זה כאילו זה אסור, ולמה אבל זה אסור, וכל החברות שלי עושות את זה, וכאילו סתם ברמת הלבוש, כאילו גרביים. זאת אומרת, משהו לא מאוזן בין החינוך שלך בבית, לחינוך שלך באיפה שאת נמצאת, הכל ככה... לא ברור. כן, ותוך כדי גם הייתי בדיכאון, אז זה הוסיף הרבה בלגן. מגיל 13, את בעצם מפסיקה לאכול? אני מפסיקה לאכול מול אנשים. כי מה? מה זה עושה כשאוכלים מול אנשים? כי זה כל הזמן הסתכלו על עד כמה אני שמנה, ועד כמה אני אוכלת הרבה, זה... בראש שלך את אומרת כולם עכשיו רואים אותי אוכלת כן. וזה נראה לא טוב. כן, זה נגרם כתוצאה מהחרם שהבנות גם על זה צחקו עליי, למרות שלא הייתי אף פעם שמנה, אבל כאילו את שמנה, את דומה לאמא שלך כשאמא שלי הייתה בהיריון, כאילו הרבה ביטויים כאלה של תפסיקי לאכול, את צריכה לדיאטה וכל מיני משפטים כאלה, ואז זה גרם לי להפסיק לאכול מול אנשים. זאת אומרת, בשמחות, ארוחות משפחתיות, ארוחת שבת, ארוחת חג. האולפנה יושבת ואוכלת ביחד כל הזמן הרי, ואת לא אוכלת. כן, באולפנה לא הייתי אוכלת בכלל. הייתי יושבת כזה בחדר בזמן של הארוחות, נשנשת איזה שוקולד, וזהו, לא הייתי אוכלת בכלל. את רעבה בזמן הזה? לא. אני מעסיקה את עצמי כל כך הרבה כדי שאני לא אזכור שאני רעבה. כמה את שוקלת באותן תקופות? אני לא יודעת. לא הסתכלתי על המשקל. כן. אנשים מתחילים לשאול אותך למה את שוקלת כל כך קצת? מה קורה איתך? היועצת שואלת אותי למה אני לא אוכלת, ואז תמיד היה את התירוץ של אני מפונקת, אני אוכלת רק את האוכל של אמא. וכשאת חוזרת הביתה את אוכלת? אני אוכלת קצת. ואז בעצם את, בתור בחורה ש... ככה, אני חושבת לעצמי, בבית פחות רואה, פחות רואים אותה. ככה, בתחושה שלך, כן? כן. ובבית ספר, את הרבה, כאילו, הרבה נבדלת מכולם, כי את לא אוכלת עם כולם, ואת לא משתתפת בהרבה אירועים, ואת בדיכאון וזה. ואז בעצם את מוצאת, את הולכת לכיוון הזה קצת של למצוא אהבה. למצוא... כן, לגמרי. כן, נראה לי, זאת ההקדמה. מישהו שאהב אותך, כבר לא משנה לך מי. כן. אז תספרי לי על זה קצת. בהתחלה זה היה עם מישהו יהודי שהיה שכן של ההורים שלי. כאילו התחלנו את הקשר וכזה אני שומרת נגיעה ויש לי את הגבולות שלי ומהר מאוד זה נעלם. מה
מרגישה שהוא ניצל קצת את המצב שלך? כן. מה היה פערי הגילאים ביניכם? הייתם באותו גיל או... נראה לי שנתיים, כאילו היה גדול ממני בשנתיים. הוא רואה כאן פשוט בחורה שצריכה זקוקה לתשומת לב, כן. הוא הלך על זה בכל הכוח. כן, אני כן אציין שזה גם בחור שהוא גדל בחרדי, ועזב, אז נראה לי שם יש יותר משיכה לדברים האלה. ואז באיזשהו שלב עזבתי אותו, כי הרגשתי שאני מגיע למקומות שאני לא מסוגלת. ואז סיימתי את האולפנה, הלכתי לשירות לאומי בצפון, ככה הכי רחוק מהמשפחה, הכי זה. איפה הלכת? איפה עשית שירות לאומי? בנצרת עלית, בבית ספר יסודי לבנות. אחרי צהריים הייתי מדריכה קומונרית בסניף, הייתי הרבה תפקידים בסניף, והייתי גם במועדוניות הולכה של עולות, של בנות מנשה. כן. של עולות חדשות. גם בשירות העסקתי את עצמי מאוד. בשירות היה לי יותר קל לא לאכול. את ממשיכה לא, זאת אומרת, את כבר מדברת איתי על שנים שאת לא אוכלת. כן. כמה שנים כבר את לא אוכלת? 5-6. 5-6 שנים שהגוף שלך לא אוכל. כן. יש שיבושים בתוך הגוף כשלא אוכלים? כן. יש הרבה שיבושים. מה למשל? יש גם מצב רוח. הוא משתנה, כאילו הוא יכול להיות יום אחד הכי שמח שיש, יום אחרת הכי דיכאוני. גם פיזית, הגוף כאילו נחלש. ואז את מגיעה לשירות לאומי, בנצרת עילית, אזור עם הרבה, גם בני מיעוטים, כן, כן. באזור, ומה קורה שם? ושם אני מתחילה בהתחלה, מה שנקרא ברגל ימין, ואז באמצע השנה הקורונה הגיעה, וגרם לי לעזוב, ואז הייתי כל הסגר הראשון בבית, שזה לא עשה לי טוב בכלל. אחרי הסגר הראשון עברתי לסיים את השנת שירות שלי ביד בנימין, שזה יותר קרוב לבית. ואז שם כבר החלפתי את הטלפון מנוקיה לסמארטפון, וכאילו כבר התחלתי להחליף את הסגנון שלי בפומבי, כאילו להראות את זה גם להורים שלי, תראו, אני כבר לא משתנה. חרדית כמוכם, כן. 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 ואז נגמרה השנה, התחלתי מדרשה שמה ביד בנימין, מדרשה לבעלות תשובה, מהר מאוד עזבתי שם גם, כי לא הייתי בנויה לשבת כל היום וללמוד, וחזרתי לשירות בצפון, בנצרת עילית, ואז כבר הייתי עם אינסטגרם, פייסבוק, כאילו כל האפליקציות האפשריות, כן. החברתיות. כן. ודרך האינסטגרם הכרתי עוד פעם בחור. כן. שהוא מציג את עצמו בהתחלה בשם יוסף, נכון? כן. זאת אומרת, את לא מבינה שהוא ערבי בהתחלה, נכון? שאת כן? לא ידעתי. אוקיי. אין לי דרך לדעת. קוראים לו יוסף, הוא עובד בסופר, בבאר שבע. לא, לא מחשיד. כן. והתכתבנו הרבה זמן באינסטגרם, כאילו רוב הקשר היה בהתכתבויות, בשיחות טלפון. בשיחות טלפון את לא מבחינה במבטא, אין לו מבטא. אתם יכולים מאוד להתאות בתוכנו, בלי שבכלל, אני שומעת את זה הרבה מבנות אגב, שבהתחלה, יודעת, הבלונדיני מיני תחלת, או... כן, כאילו אין מבטא, הוא לא נראה ערבי. את לא חושדת שיכול להיות שמדובר בערבי, או... לא, וגם בתקופה הזאת זה לא בדיוק עניין אותי. רק רציתי מישהו שיגיד לך שאת חמודה ויפה וטובה, ו... כן. כי פשוט... כי אמרתי, אני כבר לא שומרת שבת, אני כבר לא בחרדי, הכניסו לי שאם את לא עושה מצוות, את כבר לא שווה כלום. אז אני גם ככה לא שווה כלום, אז מה זה משנה, יהודי, ערבי? זה לא משנה. זה לא, כאילו, זה בכלל היה לי במחשבה שיכול להיות שהוא ערבי. מתי את קולטת שהוא ערבי? פעם ראשונה שאתם נפגשים, נכון? כן, אתה שרוצה שנפגש, אז הוא אומר לי, אגב, אני ערבי. ואז... כבר היינו בקשר עמוק מדי בשביל להגיד, אוקיי, אני בורחת כי הוא ערבי. הוא כבר חלק מהחיים שלך, הוא כבר הדבר שאת הכי אוהבת. כן, זה גם לא, שוב, זה לא עניין אותי, כאילו, ערבי, יהודי. הייתי קצת בשוק בהתחלה, אבל בסדר, המשכתי.
בשלב הזה אחת החברות שלי פנתה להראל חצרוני שידבר איתי. הוא ניסה הרבה נדבר איתי, להוריד אותי מזה. זה לא בדיוק הלך. את ממשיכה את הקשר איתו. כן. עם יוסף. יוסוף. כן. ואז גם קלינה שוורץ, מדברות. היא גם נכנסה לתמונה וניסתה הרבה להוריד אותי מזה. היא הסבירה לי הרבה, כאילו, מה ההבדל בין יהודי לערבי, מה המנטליות שלהם, איך הם מתייחסים לאישה, במיוחד לנשים יהודיות. זה בהתחלה לא הפריע לי, לא עניין אותי. ולאט לאט זה, כאילו, זה חדר לי לראש, שגם עשיתי שירות במקום עם מלא ערבים, שכל השליחות שם בעצם זה להראות נוכחות יהודית. אז לאט לאט זה חדר לי לראש, שלהיות יהודי זה לא סתם כתוב בתעודת זהות. זה זכות וזה גם חובה, זה מחייב הרבה. אבל זה לא סתם. זה כאילו זכיתי בזה לגמרי, ואני לא רוצה שהבית שלי, שאני אקים, יהיה בית עם אבא ערבי. כי ראיתי ילדים ששמה שהם היו חצי-חצי. כן. שהם היהודייה, אבא ערבי, הפוך, נוצרים, כן. יהודים, כאילו תערובות ממש מזעזעות. פתאום את מתעוררת ואומרת, אני לא רוצה ככה. כן, פתאום אני כזה, רגע, אני רוצה להקים מתישהו בחיים שלי בית, ואני לא רוצה שהוא יהיה ככה. כמה זמן את פה בקשר איתו באותה תקופה? חצי שנה. חצי שנה, ואז פתאום את אומרת לו, אנחנו מפסיקים את הקשר, איך את מצליחה לצאת מזה? זה לגמרי היה בנס, כי באיזשהו שלב גם מיד לאחים הגיעו אליי, שעד עכשיו אין לי מושג איך, כאילו תעלומה, אין לי מושג איך הם ידעו, התקשרו אליי, זה הגיע פנייה אנונימית עלייך, אין לי מושג, לא יודעת. ואז הייתי עובדת סוציאלית שלהם, שכאילו ליוותה אותי, היינו נפגשות כל שבוע לשיחות, והיא בעצם ליוותה אותי בניתוק של הקשר. וזהו, משם התחלתי קצת לעלות יותר, כאילו, בקטע הרוחני. התחברתי לשכנה שלנו שהייתה חב"ד ניקית, הם היו שם בית חב"ד של חב"ד בעלייה, בבניין של הדירת שירות. והיא ממש נבטא אותי בכל התהליך חזרה בתשובה. ואז מגיע הנס של החיים שלך. כן. שהנס הזה, איך קוראים לו? דוד יוחאי בעלי היקר. תראי, אני כבר מחייך את זה. כן. מתקשר אליי שדכן של הישיבה. בת כמה את? אני בת 20. בת 20. ואת אחרי כל כך הרבה שעברת, פגיעות והפרעות אכילה ודיכאון, וערבי שאת חבר ערבי וזה, ואת אומרת, בטח את אומרת לעצמך כבר, כלום לא יקרה לי, כלום טוב לא יקרה לי, נכון? שום דבר טוב. והשדכן ממש ישב עליי וכאילו, נו, מה אכפת לך, תצאי איתו, תנסי, כאילו, אחים שלי שמעו מי זה, מכירים אותו מהישיבה, אז כאילו, מה, וואי, ברור, את חייבת. כולם לחצו עליי, תצאי. אמרתי, טוב, אני אצא איתו מקסימום, כמו כל הבחורים שיצאת איתם. אני אחתוך. ואז יצאנו, פגישה, שתיים, חודש, חודשיים, ותרסנו. את מספר, זאת אומרת, את מגיעה אליו עם תיק, עם תיק של סיפורים, את מספרת לו את זה? זאת אומרת, מרגישה שאת יכולה לפתוח את הלב ולספר הכל בלי שהוא יבעל ויקום וילך. את יודעת, זה ה... לא, אני לא סיפרתי לו כמעט כלום לפני. הוא כן ידע, כי מישהי שליוותה אותי הרבה, היא פשוט... סיפרה לו עלייך. כן. שאני מודה לה על זה. כאילו מבחינתי שהתחתנו, אז הוא התחתן עם אישה שפויה. ופתאום גלה אישה שעם כדורים נוגדי דיכאון, עם הפרעות אכילה, כאילו... אגב, זה לא הופך אותך ללא שפויה. כן, אבל בתחושה שלי זה היה כאילו... כן. אני פסיכית, כאילו.
והוא מקבל אותך לגמרי איך שאת. לגמרי איך שאני. מי ששם לב לאנורקסיה זה מדריכת קלות שלי. את מתכוננת לחתונה, לומדת אצל מדריכת קלות, והיא בעצם, פעם ראשונה מישהו אומר לך, גברת, יש לך הפרעות אכילה קשות. כן, ואני מתווכחת איתה, נאמרת לי, אין לי כלום, אז הוא יותר, כאילו חודש לפני החתונה, אין לי זמן לשטויות האלה עכשיו. אז היא מתעקשת, היא אומרת לי... איך היא קלטה את זה? כי כל הזמן, גם היא ראתה שמשבוע לשבוע אני יותר נעלמת, וגם כאילו היא כל הזמן הייתה מנסה להציע לי לאכול, לשתות, ולא הייתי מוכנה. ואז היא אמרה לי, בואי, כאילו קבעתי לך תור אצל פסיכיאטרית בהדסה עין כרם, פסיכיאטרית להפרעות אכילה. בואי נלך, שיתאבחן אותך, מה אכפת לך? תדעי לך אבחון. ואז אמרתי, טוב, אני הולכת רק בשביל להוכיח לך שאין כלום. אנחנו מגיעות, והיא מוציאה אותי עם אבחון של הפרעות אכילה קשות, והפנייה לברזילאי, לטיפול, להשפוז שמה, בטיפול יום, טיפול ממש אינטנסיבי. זאת אומרת, את בעצם מתחתנת, ובמקביל מתחילה לטפל פעם ראשונה בחיים, אחרי גיל, מגיל 13, מתחילה לטפל בהפרעות אכילה שלך. נכנסת להשפוז כן. יום, נכון? כן, לפני, כאילו, שגיליתי את זה, זה היה כבר שבועיים, נראה לי, לפני החתונה, ואז אמרתי, טוב, מה אני עושה עם המידע הזה עכשיו? אז הבן אדם היחיד שסיפרתי לו זה בעלי, שכאילו גם אמרתי, עדיף להגיד לו לפני החתונה מאשר אחרי. כאילו, ידעתי, אם לא נמצא חן בעיניו, אז לפחות שזה יהיה לפני שהתחתנו. ואני מופתעת לגלות שהוא לגמרי איתי, ו... גם הוא לא לגמרי ידע מזון או הפרעות אכילה, זה היה... אולי עדיף, אולי טוב שכך. כן. אז הוא לגמרי איתי, וכאילו... זה מה שהשם נתן לנו, וכאילו אנחנו מתמודדים עם זה. מתמודדים עם זה ביחד. וזה הרבה יותר קל להתמודד ביחד. כן. ובעצם היום את מטופלת, נכון, במרכז להפרעות אכילה? היום אני כבר לקראת שחרור, ברוך השם. כמה זמן היית שם? אחרי שנה. של טיפול מאוד אינטנסיבי, של כל יום הגעתי לשם, וזה הרבה עבודה על האכילה, הרבה, גם יש מקום, הרבה מקום לנפש, שזה דיבורים פסיכולוגית, עבודת סוציאלית, כאילו, הרבה פותחים את מה שעברנו בתור ילדים, ואת כל הפוסט-טראומות שלנו. ממש באורך נס של ממש, את גם נכנסת להיריון. ברוך השם, אני בחודש שמיני. ברוך השם, איזה מרגש ומשמח זה. זאת אומרת, עוד חודש את יולדת. כן. איך עובר לך ההיריון? וואי, ברוך השם, הוא עובר ממש טוב. לעומת כל ההפחדות שהפחידו אותי הריון ראשון, ועוד עם אנורקסיה, וברוך השם, לא היה לי כמעט הקאות. סבלתי בהתחלה בחודש הראשון מבחילות. וזהו, כאילו... עובר לי ממש זה טוב. זה מדהים, כי פתאום, בפעם הראשונה, את לא צריכה רק לדאוג לעצמך. יש לך אדם חי בתוכך, נפש, נשמה, שאת צריכה לאכול בשבילה. את צריכה לדאוג לגוף בשבילה. זאת אומרת, זה כבר לא רק את, זה כבר לא רק אחריות שלך. את מרגישה את הכובד האחריות הזו? לגמרי, זה נתן לי מאוד מוטיבציה להתקדם. אפשר להגיד שהוא יציל לך את החיים, הילד שלך. לגמרי. את כזאת מיוחדת ומדהימה ו... מה את רוצה שמי שצופה בך ורואה אותך עכשיו, עם מה את רוצה שהיא תצא? מה המסר? באמת, כי אני חושבת שיש לך כל כך הרבה, אני גם קוראת אותך, את פשוט כל כך מרתקת וחכמה, ומה את רוצה ככה שהם ייצאו מהסיפור הזה שלך? קודם כל, להורים ממש חשוב לי להגיד שכאילו, לשים לב לילדים, גם שהם... לא יודעת, פתאום במצב רוח פחות תקין, אז אל תגידו כאילו, בסדר, גיל ההתבגרות. כי זה נכון, זה גיל ההתבגרות, אבל הוא עושה, יש לו הרבה תופעות לוואי. הוא יכול לגרום נזקים. כאילו פשוט להיות שם, וכמה שזה לפעמים קשה להיות הורה לנוער מתמודד. להשתדל להיות שם כמה שיותר, כי זה מציל את החיים לנוער. זה מונע קשרים לא רצויים, זה מונע... כי ברגע שהם מקבלים את האהבה הזאת שהם צריכים בבית, לא במקום הנכון. כן, הם לא יוכלו לחפש את זה. ולבנות שמתמודדות, כאילו, קודם כל, שפו ענק לבנות שמתמודדות, כי זה באמת קשוח, ו...
אני מבינה כל אחד שתבוא ותגיד לי, וואלה, אני מסלים מהחיים, כי זה קשה. אבל כן לזכור בסוף ש... יש אור. יש אור בסוף, וכאילו כן. את רוצה להקים בית, אולי לא בדיוק כמו של ההורים שלך, בית כמו שאת רוצה, וכאילו אני בניתי את הבית שלי בעשר אצבעות, וברוך השם. וזה נתן לי הרבה כוח המחשבה הזאת על לחשוב על האור שיש בסוף. פשוט לא להתייאש, ולא להתבייש לבקש עזרה, זה הכי חשוב. יואו, פשוט מדהימה. חלוש, תודה. תודה רבה. תודה. שהסכמת לדבר איתי. סליחה שאת בקשר איתי, איזה כיף לי. באמת זכיתי. תודה. ותודה. תודה רבה.